Você foi, de fato, vítima de estupro por parte do jogador Neymar ou foi uma relação sexual consentida? Fui vítima de estupro. זאת הדוגמנית נג'ילה טרינדדה מנדס דה סוזה שחושפת את עצמה וטוענת כי נאמר אנס אותה ונהג בה באלימות בבית מלון בפריז לפני חודש. אגריסון, ג'ונטמנטי כמו סטופר. הבוקר התפרסם סרטון מהמפגש בין נאמר לנג'ילה בחדר המלון בפריז, ככל הנראה יום אחרי שנאמר לטענת טרינדדה אנס אותה. תחילה שום דבר לא נראה חשוד, אלא אפילו ראשיתו של רגע אינטימי. אבל בסרטון שומעים סתירה ואת הצעירה מתיחה בפני נאמר שתקף אותה אתמול. מהר מאוד זה הופך לאימות אלים. טרינדדה קמה, צועקת וסותרת לנאמר, זורקת עליו בקבוק. בריאיון שבו נחשפה בשמה, הודתה נג'ילה כי נפגשה שוב עם נאמר אחרי אירוע התקיפה לטענתה כדי לעשות צדק. Quando ele saiu do quarto, eu comecei a entender tudo o que tinha acontecido comigo e como ele foi estúpido, como ele foi ruim, como ele me violou e me violentou. Então, no primeiro momento, eu não consegui reagir devido aos traumas. E depois eu sabia que se eu não falasse com ele normalmente, fingindo que eu não tinha entendido o que aconteceu, ele não iria mais falar comigo. נראה שהפרשה מתחילה לפגוע בתדמית של נאמר וגם בכיסו. חברת האשראי מאסטרקארד מבטלת קמפיין פרסום בחיכובו. Porque o que aconteceu em um dia foi uma relação entre homem e mulher, entre os quatro paredes, algo que acontece com todo casal. נבחרת ברזיל עומדת לשחק בקופה אמריקה, ההסתפרות של נאמר הטילה ספק רב אם יעמוד לרשות הנבחרת, ואתמול הסיפור נגמר מבחינתו לאחר שנקע את רגלו במשחק אימון נגד קטר. Não, ela vai repercutir porque nós somos humanos e a gente gosta dele, porque ele é parte integrante. בצידו של הכוכב התייצב נשיא ברזיל בולסנרו, והוא אף הגיע לבקר אותו בבית החולים אחרי שנפצע. הוא גרות, תל מומנט דיפיס, מה זה אקרדיטו נאלי. רק לפני שנתיים היה נאמר על גג העולם, 222 מיליון אירו שילמה בעבורו פריס סן ז'רמן לברצלונה, השחקן היקר ביותר בעולם. אבל מאז העניינים לא הלכו חלק, פציעות, כישלון בליגת האלופות, התבזות במונדיאל, ועכשיו התקרית שעלולה לסבך אותו באישום באונס.